סליחה, את יודעת אולי איפה אופק? אני מניחה שאת דפי. אופק לא נמצא, סבבה? אז זוזי. מה זאת אומרת לא נמצא? ראיתי אתכם יוצאים ביחד מהפעם, אני צריכה לדבר איתו. אופק? לא מבינה שאת מוציאה אותו מהרכב ופוגעת בהתפתחות שלך, את ככה ילדה מטומטמת! אך! את ילדה מאוד רעה! יש לך בעיית גבולות קשה! צודקת!